האמת זה לא נורא. בבקשה. טוב, ועכשיו כמנהגנו לקראת בואה של השבת, עוד שיעור ביהדות. מפיה של הרבנית האהובה, לאה קוק. כפיים, רבנית, את חנית! כן. אבל תשים קטע חדש. אני אשים קטע חדש. קטע חדש לגמרי, ובו מודה הרבנית לקדוש ברוך הוא שעשה אותה יהודייה, אוקיי? כמו שאני מכירה את הרבנית, היא הודתה לו הרבה מאוד פעמים. תשים את הקטע הזה כבר, טוב? אוקיי, אז בואי נצפה אלייך הרבנית, בבקשה. הקדוש ברוך הוא עשה אותי, לאה בת שושנה, עשה אותי יהודייה. זה נס, אם אני הייתי אפריקנית, או הייתי מצרית, או הייתי הולנדית, או הייתי שוויצרית, והיה בוער ביהדות. מה הייתי עושה? שירוץ לגייר, שתגיירו אותי, ואם לא היו רוצים לגייר אותי. ואני חולה על בורא עולם, חולה. איזה... כתוב שאפילו האדם ימכור את הבית, ימכור את הווילה, ימכור את הפנטהאוז, ימכור את מה שיש לו, ימכור את הרכבים, וישב ויגיד, ובכסף הזה יחלק את הכל לצדקה, הוא יחלק את הכל, יקנה לזה ספרי תורה, לא יגמור להודות לקדוש ברוך הוא. על זה שברא אותנו בני עם ישראל. ישתבח שמו, תודה להשם, תודה להשם, תודה להשם, תודה להשם, תודה להשם, תודה להשם, ושוב תודה, ולא נגמר. כן, לימור, בקצרה תגובתך, בבקשה. תודה שמעון. תודה לך שמעון, תודה לך שמעון. ותודה גם להשם, תודה להשם, תודה להשם, ותודה, ששוב תודה, ושוב תודה, ותודה. ולא נגמר. השתבח שמו. באמת מזל שהשם לא עשה אותה אפריקאית, אחרת לא היינו זוכים להכיר את הרבנית. אם כי אני הייתי מוכנה למכור את הפנטהאוז שלי. כן. ואת כל הרכבים כדי לראות את הרבנית קוקניית אפריקאית. אתה מכיר איזה פנטהאוז, אולי פן רק? לא, את יורקת עליי, שאת אומרת פנטהאוז, חבל. אני רק רוצה להודות לטליה פינקל, במאית הסרט המרגש התיקון, ואולי נזכה לראות אותו בקרוב שוב. תודה לטליה, תודה ותודה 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 ולא נגמר, ושוב תודה! תודה ותודה ותודה ולא נגמר! מה עושים עכשיו? חמוד, הוא נרדם. כן. לא להעיר את גביגו. מה נעשה עכשיו? אבל איך אנחנו... אפשר קצת להמעיט את האורות. מה? אנחנו באמצע תוכנית. הוא עייף מכל האוכל שהוא אוכל. אבל יש לנו תוכנית, מה זה? אין לך לב, תגיד לי.